שמה. שם, תביא. תקופת המנדט הבריטי, לאחר קום המדינה הפך לארגון צה"ל. הלוגו של עיר חולון. הנה שמה, בוא בוא! שתיים, על איזה מגדון עצום? מוצד שש? שש, חמש? לא, שש וחמש. שש וחמש. ארבע כן, שלוש כן, שתיים כן ואחת. נכון, לא, לראות את הגבובות. יש! ללמוד להחליט. אוקיי, איך נקרא מי שמפעיל בובות? בנאי? בוב... הבנאי? בובאי? או בובנאי? בובנאי, בובנאי, כן. צדקתי, יאללה בואי. כן, דוריה. אני עמדתי על מידה למים. דברים חדשים ובכלל דברים שלא ידעתי, יודע למה, אני לא ידעתי כלום, אני יודע אין לך. מי רוצה לספר לי איך היה עבור המשחק? מה הייתה, איך הייתה החוויה? היה לנו כיף בקבוצה, בעיקר היה גם צחוקים. אנחנו נהנינו כי אני דווקא עוד משחקים כאלה שבנזים. אוקיי, האם אתה מרגיש שזה היה לימודים או רק משחק? זאת אומרת, דרך שמסדרת מהנה ללמוד. זה גם זה, אני רוצה שכל יום. היא רוצה כל יום. דרך כיפי ללמוד. דרך כיפי ללמוד, אני מסכימה איתה.